בעזרת השם, אנחנו היום כולנו נשתתף במצוות הכנסת ספר תורה. כולנו חלק מהמצווה הזאת. היינו ספר תורה מוכנס לבית מדרשנו, ואנחנו שותפים בו, שותפים לכאורה. יש דיון שאני לא אכנס אליו, האם אתה כתבו לכם, האם הלכם הזה שאתה כתבו לכם הוא כמו ולקחתם לכם באתרוג, האם ספר תורה יכול להיות בשיתוף, האם אפשר לצאת בספר תורה משותף, או ספר תורה צריך להיות של, כדי לקיים את המצווה הוא צריך להיות של אדם פרטי. יש על זה פה בסימנים של קהילות יעקב, יש עריכות גדולה בעניין הזה ומהלך גדול, לא אכנס לזה, אבל גם לא בצד ההלכתי החילוקי הזה שאני יחסתי אליו עכשיו, הספר תורה שמכניסים לבית המדרש הוא שלנו, זה שמחה שלנו, חלק מהמסורת של שמחת הכנסת ספר תורה, שהמסורת היא שתמיד זה נעשה באיזה שמחה גדולה, זה אחת מיסודות המצווה החשובות, ומרבים בסודות מצווה, ובתהלוכה ובחגיגה, הוא כי אנחנו, הציבור שותף לדבר הזה, הציבור הוא חלק מהדבר, הוא שמח בשמחה הזאת, ובזה הוא זוכה להיות חלק מהמצווה. אז אנחנו היום בעזרת השם נזכה לדבר הזה, אני ככה באמת נפעם, מתרגש מהעניין, זה אירוע מיוחד גם לישיבה שלנו, וגם לצד המשפחתי שלי פה בעניין. וכמו תמיד, אני חושב שראוי, כשאנחנו באים לדבר גדול, ראוי גם שהבירור שלו הוא יעשה מתוך תורה. ראינו, יש צורך להתכונן לפורים, ובעזרת השם, אנחנו בישיבה אצלנו, תמיד יש חברות לימוד בספרי מחשבה, בספרי הגות של פורים, בספרי חסידות בפורים. אבל יש ערך, כשמתכוננים לאיזושהי מצווה, שגם לומדים את הצד ההלכתי שלה, המעשי שלה. המצווה נראית אחרת לגמרי. זה נכון בכל דבר שאנחנו עושים, כשאדם הוא צריך ל, אני יודע מה, לקיים בצוות ברית מילה לבן שלו, והוא מברר את ההלכות, לא רק את הצדדים הרוחניים, שהם כמובן מאוד חשובים, זה מברר את ההלכות, זה נותן איזשהו, הוא בעל הבית במצווה, הוא מרגיש מחובר אליה, אין דבר שמחבר כמו שעוסקים בבירור של פרטי התורה הקדושה של אותה מצווה. ולכן אמרתי לעצמי שראוי שלפני שאנחנו נשתתף במצווה החביבה הזאת, אז שנעשה בירור פה, כמה שידינו מגעת, ככה כמובן זה נושא שעסקו בו המון ולא נקיף את כולו, אבל קצת לגעת בדברים שנחיה את הדבר, וברוך השם הייתי ככה, למדנו בבוקר, זה מכניס אותנו אחרת למצווה. אגב, במאמר מוסגר, כשהזכרתי כבר את פורים, שמעתי שיש יוזמה שבסדרי ערב, מתחילת חודש, ללמוד את הסוגיות של פורים, אני חושב שזה דבר נכון. מעבר לחבורות לימוד שעושים בכל עניינים של הרוחניות, אז גם ללמוד את הסוגיות ולבוא עם סוגיות של פורים, זה מאוד מאוד חשוב. טוב, מצוות כתיבת ספר תורה, מצווה חביבה יד מאוד. יש משהו נפלא מאוד, חביב מאוד, בשלמות. המצווה עטף ריש י' ג' במניין המצוות, המצווה התרי"ג היא מצוות כתיבת ספר תורה. באופן פשוט אקרא את הדברים, אחינו חומר שנצטווינו להיות לכל איש מישראל ספר תורה עם כתבו בידו, הרי זה משובח ונאהב מאוד. וכמו שאמרו זיכרונם לברכה, כתבו, כלומר בידו, מעלה עליו הכתוב כאילו קיבלו מהר סיני. ומי שאי אפשר לו לכותבו בידו, יזכור מי שיכתבנו לו, ועל זה נאמר, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, ולמדה את בני ישראל, כלומר, כתבו לכם תורה שיש בה שירה הזאת. כך מביא החינוך במצווה, עטף רשות ג' באופן פשוט, שנצטווינו להיות לכל איש ישראל לכתוב ספר תורה, ובואו ננסה לראות, כיוון שזה גם המסכת שלנו, אז זה ודאי הראוי ככה שאנחנו נתעסק עם זה,
בואו ננסה ללמוד את הסוגיה אצלנו, קצת ככה נעיין בה בפנים. הסוגיה בכף א' עמוד ב', לכאורה סוגיה קצרה, שבעצם הגמרא נדרשת אליה כתוצאה מדיון במלך. היא מתחילה במלך בכלל, בסוגיות שלנו, של הלכות מלך, כן, הלכות סנהדרין, עצרת סנהדרין, והמשנה אומרת פה, בדף כף א' עמוד ב', המשנה אומרת, לא ירבה לו סוסים, אלא כדי מרכבתו, כסף זהב לא ירבה לו מאוד, אלא כדי ליתן אספניה, וכותב לו ספר תורה, וכותב לו ספר תורה לשמו. יוצא למלחמה, מוציאה עמו, נכנס ומכניסה עמו, יושב בדין היא עמו, מייסב היא כנגדו, שנאמר, והייתה עמו וקרבו כל ימי חייו. אז המשנה מביאה פסוק, הפסוק הזה הוא פסוק שמחייב מלך לכתוב לו ספר תורה, הוא מחייב שספר תורה יהיה כל הזמן עם המלך, שנאמר, והייתה עמו וקרא בו כל ימי חייו. אז זה המקור. המקור הוא מצווה על מלך לכתוב לו ספר תורה, ולא רק לכתוב ספר תורה, אלא שהיא תהיה איתו כל הזמן. אומרת פה הגמרא, כותב ספר תורה לשמו, תנה ובלבד שלא יתנאה בשל אבותיו. אז אני רוצה רק לעבור ככה באופן מאוד פשוט על הגמרא. בסדר? ככה לעשות את הגמרא, סדר שלה. אומרת, מביאה הגמרא ברייתא, אומרת, ובלבד שלא יתנאה בשל אבותיו. זאת אומרת, במלך, לא יוצא ידי חובה אם יש לו ספר שהוא ירש מאבותיו, אלא מלך צריך לכתוב לעצמו מה שלמדנו את הפסוק, והייתה עמו, כן? וכתב לו את משנה התורה הזאת, והייתה עמו וקרא בו כל ימי חייו, הפסוק הזה, משמעותו היא אומרת הברייתא, שהוא חייב לכתוב לעצמו ספר חדש. לא יכול להיות שהוא משתמש בספר שהוא ירש מאבותיו. אומרת פה הגמרא, אמר רבא, כן, כתוב פה, יש פה תיקון, אמר רבא, אף על פי שהניחו לו אבותיו לעדיו ספר תורה, מצווה לכתוב משלו, שנאמר, ואתה כתבו לכם את השירה. רבא לוקח אותנו למשחק חדש, משחק אחר. רבא אומר, אף על פי שהניחו לאדם, שהניחו לאדם, לא מדבר על מלך, אף על פי שהניחו לו אבותיו לאדם ספר תורה, מצווה לכתוב ספר תורה משלו, ומביא פסוק אחר. לא הפסוק שהמשנה הביאה על מלך, ואתה כתבו לכם את השירה. עולה מתוך דברי רבא לכאורה, שיש מצווה לכתוב ספר תורה באופן פשוט, כל אדם חייב לכתוב ספר תורה לעצמו, ואפילו אם יש לו ספר תורה, הוא צריך לכתוב ספר תורה. מקשה אביי על רבא, את ואביי, וכותב לו ספר תורה לשמו, שלא יתנאה בשל אחרים, מלך אין, אדיוט, לא. כתוב וכותב לו ספר תורה, ככה אומרת הברייתא. כן, גם המשנה שלנו, הלשון של המשנה שלנו. כן, אבל זה ברייתא, כי כתוב פה נוסף, שלא יתנאה בשל אחרים, מלך אין, אדיוט לא. אז יוצא שאין חובה בכל אדם, אלא זה רק דין במלך. מתרצת הגמרא לא צריכה לשתי תורות, וכדתניא וכתב לו את משנה התורה וגומר. כותב לשמו שתי תורות, אחת שיוצא ונכנסת עמו, ואחת שמונחת לו בבית כנזיו, אותה שיוצא ונכנסת עמו, יש פה סוגריים שהרש"ל מחק אותם, אני אקרא אותם. עושה אותה כמין קמיע ותולה בזרוע שנאמר שיביתי השם נגדי תמיד, כי מימיני בא למות. אז הרש"ל מחק את הסוגריים האלה. אבל בכל אופן, במשך הגמרא אומרת, אני לא נכנס בו, לא הבאת המרחץ ולא הבאת הכיסא, שאמר והייתה עמו וקרא בו, מקום הראוי לקרות בו. עד כאן בעצם ראינו בגמרא את המשנה שלנו, שדיברה על מלך. ראינו שרבא לקח את הדברים לכל אדם, אביי מקשה על רבא, ומתרץ לו רבא, מה שאתה אמרת פה שזה רק במלך, הכוונה להגיד רק במלך שתי תורות. יש שתי תורות במלך, אבל בכל אדם, ודאי צריך לכתוב ספר תורה, אחד. האם מה שאמרנו שהוא אפילו מירש מאבותיו, הוא צריך את זה, זה בשתי התורות של מלך או לא? זה, יש מקום לדון בדבר הזה, אבל בכל אופן, ברור שרבא אמר על כל אדם שהוא לא יכול לירש מאבותיו אלא צריך לכתוב לעצמו, ובוודאי שבמלך, לפחות תורה אחת היא כזאת, יש מקום לדון בשאלה האם שתי התורות של מלך הוא לא יכול לירש מאבותיו. המשך הגמרא, כמו בהרבה פעמים בסוגיות כאלה,
באופן פשוט אפשר היה להגיד שכיוון שהבאנו את הפסוק הזה שכתב לו את משנה התורה, כן? שאף על פי שהניחו לאדם מצווה לכתוב משלו שנאמר ואתה כתבו וכולי, כדתניא וכתב לו את משנה התורה, שמזה למדנו שמלך משנה התורה מתפרש כשתי תורות, ממשיכה הגמרא ואומרת, תשמע, הפסוק הזה שמשנה התורה דרשו ממנו עוד דברים. מה עוד דרשו מהפסוק הזה? עכשיו הגמרא תתגלגל פה עם סיפור אחר בכלל, שהוא באמת לא סוגייתנו, הסוגיה נגמרה לכאורה. אני ביקשתי ללמוד את הגמרא עד המשנה, למרות שלכאורה מכאן ואילך עכשיו מדברים על סוגיה אחרת, שהיינו קוראים אותה שינוי הכתב בימי עזרא, כתב ארמי, כתב אשורי, ושינוי הכתב, שהיא סוגיה בפני עצמה. ככה בוא נעבור ככה לגמרא בכל אופן ברפרוף. אומרת הגמרא, אמר מר זוטרא, ואיתם אמר מרו כבר, בתחילה ניתנה תורה לישראל בכתב עברי, לשון לקודש, חזרה וניתנה להם בימי עזרא בכתב אשורית, לשון ארמי. ביררו להם ישראל כתב אשורית ולשון לקודש, והניחו לידיעותו כתב עברית ולשון ארמי. מה נדיעותו? אתה מרחיס את הקוטאי. מה היא כתב עברית? אתה מרחיס את הכתב ליבונה. טוב, אז באמת היה שינוי בכתב. מה זה כל זה קשור לענייננו? תכף נראה. כי דתניא, עכשיו מביאים תניא, ברייתא, שאמר רבי יוסי, ראוי היה עזרא שתינתן תורה על ידו לישראל למלא כדמו משה. למה? יש דמיון בין עזרא למשה. אחד, במשה הוא אומר, משה עלה אל אלוהים, ועזרא הוא אומר, הוא עזרא עלה מבבל. מה עלייה אמור כאן תורה? אף עלייה אמור להלן תורה. שתיים, במשה הוא אומר, ואותי ציווה השם בעת ההיא ללמד אתכם חוקים משפטים. בעזרא הוא אומר, כי עזרא הכין לבבו לדרוש את תורת השם אלוקיו ולעשות ולמד בישראל חוק ומשפט. אז שני דברים הם דומים. ממשיך רבי יוסי בברייתא ואומר, ואף על פי שלא ניתנה תורה על ידו, אבל נשתנה הכתב על ידו, שנאמר, כתב הנשתבן כתוב ארמית ומתורגם ארמית. זאת אומרת, למרות שמשה רבנו, עזרא הסופר, הוא לא משה רבנו, אבל זה דומה כי בסופו של דבר נשתנה הכתב. מאיפה? יש פסוק בעזרא, שכתב הנשתבן כתב ארמית ומתורגם ארמית. אז רואים מפה שנשתנה הכתב. ב' אומר עוד פסוק, וכתיב לא כאלין כתבה למקרה ופישרה ליהודה למלכה, זה פסוק בדניאל, שהטובית הזאת הידועה, כן, מנה מנה הפרסים ובאים וכולי, לא יכלו לתרגם אותו, רואים שגם שם הכתב נשתנה. שתיים, שלוש, וזה מה שחשוב לנו, שלוש, ראיה שלישית שנשתנה הכתב על ידי עזרא, שכתוב, וכתב את משנה התורה הזאת, כתב הראוי להשתנות. אז כתוב משנה התורה. מה פשט המילים משנה התורה? אומר רבי יוסי, כתב הראוי להשתנות. זה לכאורה, בגלל שהזכרנו את משנה התורה, שזה אומר שלמלך יש שתי ספרי תורה, הזכרנו גם כן אגב את העניין הזה שיש דרשה אחרת לפסוק הזה של משנה התורה, וכל מה שדיברנו עד עכשיו על עזרא וכל הדברים, זה בעצם בשביל השורה הזאת שבסופו של דבר, משנה התורה מתפרש ככתב שהשתנה. וזו שיטת רבי יוסי. טוב, בוא נקרא עוד קצת בגמרא. למה נקרא אשורית? שאלה אם מהם מאשור. תניא רבי אומר, בתחילה בכתב זה ניתנה תורה לישראל, כיוון שחתון נהפך להן לרועץ, כיוון שחזרו בהן החזירו להן שמר שובו לביצרון, אסירי התקווה, גם היום נגיד משנה אשיב לך. למה נקרא שמה אשורית שמאשרת בכתב? שיום בן לזר אומר, זאת אומרת, עד כאן הבאנו ברייתא, שהיא באמת אומרת שהכתב השתנה. רב שמעון בן אלעזר אומר משום רבי אלעזר בן פרתא שאמר משום רבי אלעזר המודעי כתב זה לא נשתנה כל עיקר, שנאמר ווי העמודים, העמודים לא נשתנו, הווים לא נשתנו, ואמר אל היהודים ככתב הלשונה, מה לשונה לא נשתנה, אף כתבם לא נשתנה. אז זאת אומרת רב שמעון בן אלעזר סובר שהכתב לא השתנה. אז אם הכתב לא השתנה, שואלת הגמרא, אלא מה אני מקיימת משנה התורה הזאת, אז מה אתה עושה עם הכתוב משנה התורה? הרי משנה התורה אומר שהכתב השתנה, ככה דרש רבי יוסי בברייתא. לא אומרת הגמרא, יש שתי תורות, אחת שיוצא ונכנסת עמו ואחת שמונחת לו בבית כנזב. אותה שיוצא ונכנסת עמו עושה אותה כמין קמיה ותולה בזרועו, שנאמר שביתי השם נגדי תמיד. אז רבי שמעון בן אלעזר שאומר שמשנה התורה נדרש לזה שיש שתי תורות למלך, אחת שיוצאת עמו ואחת שמונחת לו בבית כנזב, הוא למד את הפסוק, מאיפה אנחנו יודעים שיש לו שתי תורות, משנה התורה, ומה עושים איתם? שביתי השם נגדי תמיד, שביתי השם נגדי תמיד, באופן פשוט, אומר שצריך שהתורה תהיה לפניו כל הזמן. שואלת הגמרא, ומי שלא סבר כרב שמעון בן אלעזר, מה עושה עם שביתי השם נגדי תמיד? אומרת הגמרא, שביתי השם נגדי תמיד. מה זאת אומרת? שיהודי צריך שביתי השם נגדי תמיד. כן? שיהודי צריך, שאולי זו המשימה הכי גדולה, שלדעת ש... אומרת הגמרא, זה צריך את זה בתפילה.
מבעלק דרב ביזנה, דאמר רב חנינא בר ביזנה, אמר רב שמעון חסידא, המתפלל צריך שירה עצמו כאילו שכינה כנגדו, שאומר שמיטה שנגדי תמיד. אז הוא לוקח את זה לעניין הזה. בוא נסכם רגע אחת מה היה לנו פה בגמרא. אמרנו ככה, המשנה אמרה שמלך כותב לו ספר. בא רבא ואמר, לא רק מלך כותב לו ספר, אלא כל אדם צריך לכתוב ספר. הקשה לו אביי, הרי כתוב דווקא במלך. אומר לו רבא, לא הבנת. מה שכתוב במלך זה התורה השנייה. מלך צריך שתי תורות. אבל כל אדם צריך לכתוב ספר. אביי מסכים, מקבל עכשיו את התירוץ של רבא, או לא מקיים את התירוץ של רבא? אביי יש לו, נקרא לזה במילה כזאת לא ראויה, אג'נדה? יש לו עמדה אחרת מרבא או לא? כשרבא אומר לו, לא הבנת, יש כתוב פסוק, משנה התורה אומר שיש שתי תורות. אז אביי מקבל עכשיו שיש שתי תורות, או לא מקבל את זה שיש שתי תורות? אומרת הגמרא, עזוב רגע אחת, יש פה עוד משהו שדרשו מהפסוק הזה. כל הסוגיה בהמשך קשורה לדיון שלנו על כתיבת ספר תורה, או לא קשורה לדיון על ספר תורה? כמובן שאתם מבינים שזה פשוט, וגם למדתם, שכמובן הסוגיה בהמשך קשורה מאוד לעניין. כי הרי הגמרא מביאה פה את שיטת רבי יוסי, שרבי יוסי דורש את פסוק משנה התורה לזה של שינוי הכתב. ולאחר מכן הגמרא מביאה ברייתא של רבי שמעון בן אלעזר, שדורש את משנה התורה לשתי תורות. זאת אומרת, יש פה בעצם שני מהלכים. רבי יוסי, התנא רבי יוסי, שאומר שמשנה התורה נדרש לצורך העניין הזה שנשתנה הכתב, הוא כנראה לא מבין כמו שלמד רבא, שבעצם תירוצו של רבא שאמר יש שתי תורות. ואז מסתבר לומר אולי שאביי, שיקשה על רבא, הוא לא קיבל את התירוץ שרבא ענה לו שתי תורות, בגלל שאביי יש לו בית מדרש משלו, יש לו בית מדרש, אביי הוא מבית מדרשו של רבי יוסי. נכון שרבא הוא מבית מדרשו של רבי שמעון בן אלעזר. זאת אומרת, המשך הגמרא שמתעסקת עם השאלה הזאת של נשתנה הכתב או לא נשתנה הכתב, עקרונית לנו, בגלל ששינוי הכתב תלוי בפסוק משנה התורה. במשנה התורה, כשאתה אומר משנה התורה, זה בעצם אומר או נשתנה הכתב או שמלך יש לו שתי תורות. ומה ההשלכה של זה אם מלך יש לו שתי תורות או לא, לגבי התורה הראשונה שצריך לכתוב, צריך לכתוב האדם לעצמו, מה שרבא אמר. כי זה מאוד משנה. בגלל שאם אביי חלק על רבא, אז קודם כל, יש פה, אביי לא קיבל דברי רבא, יש פה מחלוקת ראשונה, מחלוקת המוראים. אבל לכאורה, אולי יש פה גם, אם אביי סובר שלא צריך לכתוב, ואולי אביי גם לא סובר כמו רבא באדם פרטי, אז גם כן תהיה פה מחלוקת גם כן בתנאים. כי כל אחד מהם, כפי שהסברנו עכשיו, הוא מסתמך על ברייתא אחרת. בוא נתחיל ככה, עד כאן אתם בסדר איתי? בסדר? רק עשיתי חשבון פשוט של הגמרא, פשוט רק חשבון שהגמרא כולה היא בנושא שלנו וזה לא עוד נושא. האחרונים פה, ושלחתי אתכם פה לראות את המהרש"ל ואת המהרש"א, האחרונים פה התקשו בשאלה הזאת שהגמרא שואלת, לפי מי שאומר שבעצם יש שתי תורות, אז ממילא הוא למד את הפסוק שיוויתי השם, שזה אומר שהמלך צריך כל הזמן, לכאורה, כרגע אני אומר את זה ככה, לכאורה הוא למד שיוויתי השם, מה הוא למד? הוא אמר שיוויתי השם, מה זה אומר שיוויתי השם? רב שמעון בן אלעזר שאמר בברייתא שצריך משנה התורה, זה הכוונה שתי תורות, ולמלך יש שתי תורות, והוא אמר אחת שיוצאת עמו ובא איתו, מאיפה לומדים את זה? שנאמר שיוויתי השם, מה זה אומר שיוויתי השם? מה? שהתורה איתו, זה התורה שהוא הולך איתה, זה התורה שהוא הולך איתה, ככה לכאורה מבינים את הגמרא. אז שואלת הגמרא, אז מי שלא למד שתי תורות, מה עושים שיוויתי? אומר המהרש"ל, אני לא מבין, מה השאלה של הגמרא? אני לא מבין את השאלה של הגמרא. מה הגמרא שואלת פה? כאילו, קודם כל, לא יכול להיות שהגמרא שואלת, מי שלא סובר שתי תורות. שהרי, ברור שיש שתי תורות. הגמרא אמרה שיש שתי תורות. חייב להיות שיש שתי תורות, ככה הוא שואל. שנית אומר, פשט המשנה אומרת שיש למלך שתי תורות. מהמשנה הבנו, הרי ככה למדנו את המשנה, שבמשנה כתוב שמלך כותב לו, ואחר כך אמרנו שגם כל אדם, ואז שאלנו רגע אחת, אבל יש פה סתירה, ואמרנו לא, יש פה שתי תורות. ככה אומר המהרש"ל. ואז המהרש"ל נדחק פה, ואומר בכלל ככה משהו אחר, בכלל שיוויתי השם, ומשנה התורה, זה לא הכוונה להגיד שני תורות, אלא זה בעצם שאלה אחרת בכלל, שאלה נקודתית. איך יכול להיות שהמלך, אתה אומר שהמלך כותב לו את התורה, והוא יוצא עמה והולך עמה,
טוב, שאלתם את עצמכם את זה מן הסתם. כותב, הוא כותב את התורה והולך אותה כמו קמיע, כן? היום אחרי ספר תורה בעזרת השם. ספר תורה זה כבד. מה זאת אומרת? הוא שם את זה ככה על ה... כמו תפילין? נכנס לו כל התורה כולה כמו תפילין? מה זאת אומרת? ועל זה אומר כאילו, מילא מי שאמר, ככה מרשל רוצה להסביר, מילא מי שאמר שהכתב נשתנה, אז הכתב נהיה קטן יותר, אז עכשיו אני מבין איך אפשר להכניס את זה, כי זה כתב יותר דק ויותר קטן. משהו פירוש כזה ככה, פירוש מאוד דחוק של המרשל. האחרונים יוצאים נגד המרשל, ולא סתם יוצאים נגד המרשל, ולא סתם קראתי גם את הסוגריים, גם נגד המחיקה של המרשל של הסוגריים. בואו ננסה לראות ככה, לא יותר מדי, אבל ננסה ביחד לראות את המרשל, למדתם אותו, בואו ננסה לראות אותו, פשט מרשל, פשוט מרשל מאוד יפה, ביחד, ננסה ככה קצת. אני לא אתעכב, אני אקרא אותו ככה, וזה זה מרשל קצת ארוך, אבל הוא מאוד חשוב, נראה את הדברים ככה, פחות או יותר. המרשל הוא, כן, על דף כ"ב, עמוד 12 אצלי בזה. אומר המרשל ככה, גמרא, ואידך, אי שיביתי מי דרשבה. פירוש מרשל, אין לפרש ואידך, זה לא סביר עליה את משנה התורה, שאם כן, תורה אחת למלך, שיביתי וכו'. אל תסביר שהגמרא שאלה לפי מי שאומר שאין למלך שתי תורות, כי זה לא יעלה לדעת שאין שתי תורות למלך. היה אין שם קושיותו באורך, ודבריו אינם מובנים לאן, במה שהקשה, מאיקה זה לא סביר עליה שיש למלך שתי ספרי תורה, ואם לא כן, אי וכתב לו גבי המלך, למה לי? ואפילו אדיוט מחויב לכתוב לו ספר תורה, שנאמר ואתה כתבו לכם. זו בעצם השאלה הכי חזקה של המהרש"ל, שהמהרש"ל שאל קושייה חזקה מאוד, שהיא הכי מעניינת אותי כרגע. שוב, טיפה אנחנו נראה את הדברים, אבל תראו איפה זה בסוף לוקח אותנו לנפקמינות המעשיות. המהרש"ל שאל אמר ככה, אם מלך לא כותב לו שתי תורות, אז ריבונו של עולם, אתה אומר שיש פסוק במלך וכתב לו את משנה התורה הזאת. ויש גם פסוק בכל יהודי, שכתוב, כן, כתבו לכם את השירה הזאת, לומדים מזה שצריך לכתוב את כל התורה כולה. אז איך יכול להיות שהתורה אומרת ציווי במלך, מה שממילא לכל אזרח במדינה, לכל אזרח בעם ישראל, יש חיוב לכתוב ספר תורה. מה הוסיף הפסוק במלך? לא יכול להיות שלמלך אין שתי תורות. אומר המהרש"ל, אתה לא יכול להסביר שמלך אין שתי תורות, בגלל שאם למלך אין שתי תורות, למה צריכים שתי פסוקים? פסוק בכל אדם ישראל, ופסוק למלך, זה לא יכול להיות. ולכן המהרש"ל אומר, אף אחד לא הייתה לו הווה אמינא להגיד שאין שתי תורות. כי אם אתה תמיד שאין שתי תורות, הסתבכת. הרי יש שני פסוקים, גם בכל יהודי וגם במלך. ולכן המהרש"ל, השאלה הזאת לחצה אותו כל כך להתחק למה שהוא נדחק. אז המהרש"ל כאן עוד לא השיב לשאלת המהרש"ל, אבל הוא רק אומר ככה. עוד פעם אני קורא. היין שם קושיותו באורך ודבריו אינם מובנים ממה שהקשה מי כדי לא סביר אלא שיש למלך שני ספרי תורה. דים לא כן, אי וכתב לו, גבי מלך, למה לי? זה אפילו אדיוט מחויב לכתוב לו ספר תורה, שנאמר ואתה כתבו לכם. עד כאן לשוינו. על כוחך, אי לאו קושייה. דעה, ביי, ביי למימר, מלך אין, אדיוט לא. ולא אסי כדאיתם במלך בשתי תורות. ומתניתי נמי ודאי דלק ההכרעה. ועד הרבה מלשון המשנה ובאי למימר וכותב לא ספר תורה, לשמו מלך אין, אדיוט לא. זאת אומרת, מה אתה כל כך קשה לך? אתה לא הבנת שהבאי ורב החלוקים? הרי הבאי יש לו פה עמדה. הוא לא שאל שאלה ורבה תירץ והוא מיד קיבל את הדברים. הבאי סובר שבאמת למלך יש רק תורה אחת. זה מה שהוא שאל. ורבה השיב לו, לא נצריכה לשתי תורות, כדתניה. רבה אמר לו, תקשיב, יש שתי תורות, וזה כשיטת הברייתא של רבי יוסי, מה שאמרנו, שרבי יוסי, אז יש לי אסמכת המתנאים, ואח ברייתא היא בעצמו לשון רבי שמעון בן אלעזר, דלקמן, סליחה, הוא אמר לו, כדתניא, וזו הברייתא שהוא הביא לו פה, זה הברייתא שלקמן יביאו, פשוט רבי שמעון בן אלעזר, שאמר שמשנה התורה מתפרש, שתי תורות, זה לשון עצמה, לשון עצמה, דלקמן, זאת הברייתא, את יקבטה, למדרש משנה על שתי תורות, אבל הנתנה היא, דדר שמשנה כתב עשוי להשתנות לית לכלל שתי תורות, אלא כדי באי למימר הבאי, דכותב לו ספר תורה אחת לשמו, מלך אין, אדיוט לא. אבל סוף סוף אומר המהרש"ל לעצמו, קושיית המהרש"ל היא חזקה מאוד. אם אתה אומר שיש מי שסובר שבמלך יש תורה אחת, אז מה ההבדל בין מלך לכל אחד? למה צריך שני פסוקים? עכשיו אומר המהרש"ל, וקרא דכתבו לכם את השירה באדיוט, אם לא הניח לו אביו ספר תורה. הנה מלדורו של משה.
אך מה שיקשה מהפער שיבית עם היווית ושמה לאותו ספר תורה יחידי היה עושה קרב חולה, פה ממשיך המרשה פה פשט מאוד יפה, אני לא אמשיך אותו, אומר פה המרשה פשט מאוד יפה, אומר המרשה ומדייק את זה ברשי, הוא אומר, אתה בכלל לא הבנת, שהגמרה אמרה שיביתי השם, היא לא התכוונה להביא ראייה משיביתי השם שהספר תורה צריך להיות כל הזמן מול העיניים. שיביתי השם ומימיני בא למות לעולם ועד, זה המשך הפסוק. שיביתי השם לנגדי, זה ספר התורה אומר המרשה, שנמצא בבית גנזיו. אבל יש המשך לפסוק. ומימיני, הספר תורה שפה על ימיני, כן, ימיני, הספר תורה שהוא על ימיני, בא למות לעולם ועד. זאת אומרת, יש פה שני פסוקים בפסוק הזה, והגמרא הביא רק את השיביתי, התכוונה להמשך. ואומר מדויק ברשי, כשרשי הביא את הפסוק שיביתי, רשי אמר, וסייפה דה הפסוק, דהיינו, רשי דייק את הדברים, והוא ממילא גם הסוגריים שהגמרא מחקה קודם, לא נכון למחוק, מי מחק? המרשל מחק. אומר המרשל, הגעת המרשל לא נכונה. טוב, אז כל החלק הזה אני רק הזכרתי אותו, אבל אני חוזר שוב פעם לזה. הקושייה הבסיסית של המרשל הייתה, המרשל הקשה, אם אתה אומר שיש ספר אחד במלך, איך יכול להיות שצריכים שני פסוקים? מה אתה עושה עם שני פסוקים? אומר המרשל, תקשיב, רבא סבר שיש שני ספרים במלך, ובאמת מלך צריך לכתוב לו אפילו הוא מקבל ירושה. וגם יהודי, כל יהודי חייב לכתוב לו, גם קיבל ירושה, חייב לכתוב בעצמו ספר תורה, זו המצווה, ככה סובר רבא. וזה נלמד מעתה, כתבו לכם. מלך, יש לו תוספת, כי הוא צריך לכתוב שניים. אביי סובר שמלך כותב אחד. אז אם ככה, למה, מה התוספת שלו על כל יהודי? אומר המרשה, ההבדל הוא שבמלך, גם אם הוא קיבל מאבותיו, הוא צריך לכתוב. אבל באדם רגיל, אם הוא ירש מאבותיו, הוא לא צריך לכתוב. זה הנפקמינה, כך אומר המרשה. במה שכתב פה, מה שאביי סבר, אביי סבר בניגוד לרבא. רבא סבר שגם אדם קיבל ירושה מאבותיו, הוא חייב לכתוב. אבל אביי סובר שיש מצווה בכל ישראל. מה התוספת של מלך? על מלך זה מה שנאמר, מה שהתחילה הגמרא אמרה, אפילו שלא יתנהל בשל אבותיו, זה על מלך. על יהודי רגיל, אפילו אם יש לו ספר מספיק. ככה סובר אביי. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים פה את דברי המרשה בפשט הסוגיה, ושואלים את עצמנו מה זה אומר לנו למעשה מבחינת חיוב כתיבת ספר תורה, יש פה מחלוקת המוראים בין רבא לאביי. האם אדם שירש ספר תורה צריך לכתוב ספר תורה נוסף או לא? ככה עולה בפשט הדבר. המחלוקת הזאת מבוססת על מחלוקת תנאים, שהיא קשורה לשאלה האם הכתב השתנה או הכתב לא השתנה, ובעצם לשאלה מה לומדים מהפסוק משנה התורה, מי שלומד משנה התורה לזה שהכתב, שהוא בא להגיד על הכתב, ממילא גם במלך יש רק תורה אחת, ממילא יהודי שיש לו ספר תורה, לא צריך לכתוב ספר תורה נוסף. אבל אם אתה לומד שמשנה התורה לא נדבר על שינוי הכתב, אלא מדבר על שני ספרים למלך, אז למלך יש שני ספרים, ואז יהודי צריך גם הוא לכתוב. והוא צריך לכתוב לפי רבא, גם אם הוא ירש מאבותיו. נפקא מינה מאוד גדולה בפשט הסוגיה. זה מחלוקת מהרש"א, מהרש"א, להבין את הפשט הסוגיה, אבל זה פיל הפלואים, בגלל שזה נפקא מינה עצומה בפשט. הבאתי לכם בדף, גם את דברי רבנו יונה, שגם הוא מבסס את הדבר על זה שהסוגיה היא אחת כמובן, ויש נפקא מינה מהמחלוקת של רבי שמעון בן אלעזר ורבי יוסי, מחלוקות התנאים, הברייתות שהביאו התנאים, לגבי שינוי הכתב, יש נפקא מינה, אבל הוא הולך עם זה, לוקח את זה יותר רחוק מהמרשה. אומר, תראו איתי את רבי יונה, הוא ככה קצר. ואם תשאר רבי יוסי, תסביר לי לכמן שאינו צריך לספר תורה אחד, לדרש משני התורה, כתב הראוי להשתנות, וממילא, אתה לא דורש שני ספרים במלך, לא משני התורה שהמלך צריך לכתוב לו שניים. ומוקי לקראת שיבית השם נגדי תמיד, ליד רבי חנה בר ביזנה, ששיבית השם זה בתפילה. למה צריך למגמר גבי מלך וכתב לו? כיוון שכל אדם חייב לכתוב, כדי כתב ואתה כתבו לכם את השירה הזאת, יקלה מימר, דיהו, לא קרא בסביר עלי, אלא אחי כאמר לו, משה לישראל, כשתכתוב את השירה הזאת, כתבו זאת השירה על ספר, ולא צוואה היא שיכתבו על כל פנים. והבית היה ומקשה לרבא, אכלה מסביר עליה. אבל רבא דריש, כתבו כל אחד ואחד את השירה הזאת. אומר רבנו יונה פה, אומר, תקשיב,
זה לא רק, כמו שאמר שייבין, שהנפקמין הזה, אם ירש מאבותיו, שלפי רבא, אדם חייב אפילו אם ירש מאבותיו לכסוף ספר תורה, והבאי סובר שאם הוא ירש הוא פטור? לא. רבא סובר שהוא חייב לכתוב אפילו אם ירש מאבותיו, והבאי סובר שהוא אדם לא צריך לכתוב ספר תורה. מצווה היא על מלך. באמת, לפי הבאי, שהוא סובר כשתת רבי יוסי, שמשנה התורה זה הולך על שינוי הכתב, מלך צריך לכתוב לו ספר אחד, ויהודי, זה נחמד אם הוא יכתוב, אבל לא יותר מזה. איך לשון הרבי יונה? אחיקה אמר לו משה לישראל, כשתכתוב את השירה, כתבו זאת השירה על ספר, ולא צוואה היא שיכתבו על כל פנים. זה תיאור, תיאור אופן, איך לכתוב, אתה כתבו לכם את השירה, זה לא חובה לכתוב את השירה, אלא זה רק אמירה, שתרצו לכתוב את השירה, תכתבו אותה בצורה כזאת על ספר. יוצא שבעצם מחלוקת אביי ורבא, רבא ואביי היא מחלוקת קיצונית פה לפי ההסבר הזה של, של רבנו יונה. אז נמצאנו למדים פה מהסוגיה שלנו שבעצם יש פה מחלוקת בתוך הסוגיה, מחלוקת שהיא מבוססת על מחלוקת תנאים, מחלוקת המוראים, האם יש חיוב לכתוב והאם יש חיוב לכתוב במצבים מסוימים, אז אני הכוונה להגיד שאדם ירש ספר תורה. אבל הוא יצויר שאנחנו הולכים עם שיטת רבא, שהוא זה שבעצם אמר בצורה מוחלטת בסוגיה, שאף אדם, אף על פי שאדם הניחו לאבותיו ספר תורה, הוא חייב לכתוב ספר תורה. עדיין יש לנו גמרא במנחות. הגמרא במנחות, בואו נראה אותה ביחד גם, כן? הגמרא במנחות אומרת דבר כזה. אמר רב שוב בר אבא, אמר רב גידל אמר רב, הלוקח ספר תורה מן השוק כחוטף מצווה מן השוק. כתבו מעלה עליו הכתוב כאילו קיבלו מהר סיני. אמר רב ששת, אם הגיע אפילו עוד אחת, מעלה עליו כאילו כתבו. טוב, יש פה שלוש הגדים בתוך דברי הגמרא פה, שאמר רב ישוע בר אבא, אמר רב גידל אמר רב. השני הגדים האחרונים הם מובנים מאוד, זה היינו. אדם שכתב ספר תורה מעלה עליו הכתוב כאילו קיבלו מהר סיני, איזה דברים נפלאים. ואדם שהיה לו ספר תורה שהוא פסול והוא הגיע אותו, הוא גם כן במעלת אדם שכתב אותו. זה ב' וג'. אבל מה ההגד הראשון בגמרא פה? ההגד הראשון בגמרא הוא חיובי, הוא שלילי, מה כתוב פה? אומרת הגמרא, אמר רב שוב הרבה, אמר רב גידל אמר רב, הלוקח ספר תורה מן השוק כחוטף מצווה מן השוק. זה בא להגיד דבר חיובי או לא? מה איך הבנתם? טוב, זה לא חוכמה לשאול איך הבנתם אחרי שראיתם את הראשונים, אבל איך הבנתם לפני שראיתם פה את הפרשנים על הדבר הזה? הלוקח ספר תורה מן השוק. מה פשוט לוקח ספר תורה מן השוק? קונה מוכן, בדיוק. הולך וקונה ספר תורה. ממי הוא קונה? קצת שאלה ממי הוא קונה. קונה מסופר, שזה המקצוע שלו, היה פעם מקצוע כזה של סופרי סתם, או הכוונה להגיד, קונה ספר תורה מן השוק. זאת אומרת, שאני רוצה לקנות רכב, אז אני שואל את השכן שלי, תשמע, אתה אולי מוכר. אותו דבר, אני הולך בעל השכן שלי ואני אומר לו, תקשיב, יש לך ספר תורה, אולי אתה מוכן למכור? מוכן לשלם הרבה כסף, והרבה כסף ספר תורה. מוכן לשלם. אומרת הגמרא, כחוטף מצווה מן השוק. זה אמירה טובה או אמירה לא טובה כחוטף מצווה מן השוק? חוטף זה אסוציאציה שלילית. חוטף זה אסוציאציה שלילית. חוטף מצווה, כתוב שמשלם, חוטף מצווה, יש לי גמרא על זה, שולחן ערוך על זה. חוטף מצווה מן השוק. אומר רשי, זה חיובי. חוטף מצווה מן השוק, זה הכוונה להגיד חיובי, אבל לא מושלם. ראיתם רשי? הוא מצווה עבד. אבל אי כתב, אבא מצווה יתי רדפי. ככה יוצא מרשי. דיינו, זה מצווה לכתוב ספר תורה, אבל גם אם קנית ספר תורה ממישהו, קיימת את המצווה, אבל זה לא המצווה בידו. ככה עולה מרשי, זה חיובי. רשי הזה עושה לנו קצת בעיה, כן? זאת אומרת, עוד פעם נעשה חשבון, אם אנחנו פוסקים הלכה כמו רבא, שבאופן פשוט רבא ואביי הלכה כרבא, אבל רבא הוא רבו של אביי, כן? לא רבא רבא. זה נכון שיש לנו איזה חשבון, נראה, אבל אם אנחנו פוסקים הלכה כרבא, שאמר שאדם חייב לכתוב ספר תורה, ואפילו אם הוא ירש ספר תורה מאבותיו, הוא חייב לכתוב ספר תורה. אז זאת אומרת, אם אני ירשתי ספר תורה, לא טוב. בא פה רב
במסכת מנחות, ואומר שאדם שחטף מצווה מן השוק, חטף ספר תורה מן השוק, מה זה חטף? אמרנו קנה, אז הוא קיים את המצווה. לכאורה, אם אתה אומר שאם אני ירשתי ספר תורה, זה לא מספיק. אז למה אם קניתי ספר תורה זה כן מספיק? לכאורה אתה אומר שאדם לא טוב שהוא, אם ירש ספר תורה זה לא מספיק. צריך שהוא יכתוב מחדש. אז אם לא טוב שירשתי, למה טוב שקניתי? הוא קנה, הוא השקיע כסף. מה זה? הוא קנה, הוא השקיע כסף. צריך לעשות פעולה כלשהי בשביל להשיג את ספר התורה. אתה אומר... יש הבדל בין לירש לקנות בזאת. אולי? אתה אומר, אדם שירש הוא עשה משהו. הוא לא... אדם שירש הוא פסיבי. ואדם שקנה, אז הוא אקטיבי, כן? יפה, זה לא מדויק, בגלל שגם אדם שירש ספר תורה יכול למכור אותו. זאת אומרת, מה זאת אומרת? כאילו, קבלתי ירושה, אני יכול לעשות זה, אני מחזיק את זה. אז זה נכון שירושה היא דבר ש... אבל, בסדר, יכול להיות, יכול להיות שצריכים להגיד, באמת אין סתירה. רבה ורב במנחות, אין סתירה, זה בסדר, זה מסתדר מצוין. יש חילוק בין אדם שיורש לבין אדם שקונה. אדם שיורש הוא אדם פסיבי, הוא לא עשה בשביל הדבר הזה שום דבר, אבל אדם שקנה, אז הוא... תוספת אצלו. מה זה? אין תוספת אצלו. אם הוא ירש, אז יש לו. אצלו אין תוספת של ספר, אבל אם הוא קונה, אין לו, ועכשיו הוא קונה. כן, בעיקר אם נגיד שקונה, אני אמרתי קונה מצוות מסוים, אבל בעיקר אם הוא קונה מסופר, הרבנתי. אז בוודאי אפשר להגיד, ירש, נשארו אותם ספרים בעולם. אבל כשקניתי מסופר, אז עכשיו הוא מכר את הספר שהיה אצלו, הוא יכתוב עוד אחד. אז יש פה מקום להגיד שיש פה חילוק, ואפשר להסביר שזה... אפשר להסביר שבעצם אין מחלוקת בין גמרת מנחות לבין גמרת סנהדרין, ואפשר לסוק כרבה ומסכימים לדברי רב שאדם כזה שהוא קנה. רבה אמר שלירש אי אפשר, אבל לקנות אפשר. ככה אפשר לדבר, אם כי אפשר גם להגיד שנחלקו רבה ורב, וזה לא מסתדר. אבל אני מסכים, אפשר לחלק או ברמה הזאת שיחיל אמר ושנאמר פה, שמאור אמר שזה... אקטיבי ופסיבי, או בכיוון של רבנתי אמר שהוא מוסיף פה ספר, העולם מתרבה בתורה. מה אומר דרור? שההבדל הוא מעשה או לא מעשה. כן, אפשר ככה להגיד, אבל... כן, חיוב. נראה לי סביר שאין חיוב על כל בן אדם ללמוד כתיבת סתם. זה מעודר, מי שעושה את זה מצוין, מצווה חשובה. אבל להגיד שכל אדם מכאן חייב ללמוד כתיבת סתם, נראה. טוב, זה באמת שאלה, זאת אומרת, אבל לא זה מה שדיברנו, לא דיברנו על זה שצריך לכתוב כתיבת סתם, כי יש עדיין פתרון ביניים, בין זה לזה יש פתרון ביניים. תכף נגיע לרמב״ם, אני נראה את הרמב״ם, אז תראה את הלשון, יש פתרון ביניים, זה לא זה. זאת אומרת, אנחנו בספר תורה של היום, אנחנו מקיימים לכל השיטות. למרות שמי שמכניס את הספר לא כתב אותו. אבל הוא... תכף נראה. כן. אם אני אומר אקטיבי פסיבי, זה יוצא שאם אני יורש ואז נותן לי מישהו מתנה וקונה ממנו, אז עושים לי את זה גם. יכול להיות. יכול להיות, אבל זו שאלה גדולה, זאת אומרת, אם מותר לך למכור. לא, נותן לי מתנה. נותן לי מתנה. השאלה אם נותן לך, מותר לך לתת מתנה. זאת אומרת, אתה צריך שיהיה לך זה. יש לך אתרוג, קנית אתרוג, בסדר. אבל מה זאת אומרת, אתה יכול לתת אותו מתנה? צריך שיהיה לך אתרוג. באתרוג יש מצווה מאוד איזה. ספר תורה, אדם, לכאורה, אדם צריך שיהיה לו ספר תורה. אתם יודעים, יש דיון. אני גם נגיד, שאדם כתב ספר תורה, אז יש חוזה מיוחד שעושים עם המקום שתורמים אותו, שהספר הוא לא ניתן מתנה. כי יכול להיות שאם אדם נתן ספר תורה מתנה לבית כנסת, אז הוא הפסיד את המצווה עכשיו. המצווה היא שלך ספר תורה. ולכן יש מצוי בסופרים, יש להם חוזים כאלה שעושים, שהספר הוא מושאל באיזושהי דרך, כן? אבל שהמצווה תישאר שלי, כי יכול להיות שאם אני נתתי אותה, מי אמר שהוא נתן לתת? אם קיבלתי בירושה, זה לא היה טוב, אני נתתי מתנה, אבל זה נתן. כן. אתה אומר, אם נגיד שבית זה היה חילוק בין ירושה לבין זה, אז אתה אומר, אני אתן אותו מתנה, ואחר כך אני, מה? תקנה ממנו. בסדר? פסדת פעמיים כאילו, בעולמה הזה, בעולמה הזה. אשריך. בסדר. אז לפי שיטת רש"י, אנחנו צריכים לסדר את רב ואת רבה. בואו נמשיך רגע אחת לראשונים האחרים. אמרנו, בואו נראה את הראשונים האחרים. איך הראשונים האחרים הבינו את הגמרא שם? אתה אמרת, חוטף זה מצווה, זה נשמע
קונוטציה שלילית. בואו נראה איך הראשונים הבינו את זה שם. בואו נראה רק אחת את התוספות. תוספות, אפשר להתווכח בתוספות, לדעתי התוספות הוא לא מסכים לרש"י, אבל אפשר להתווכח. אומר תוספות ככה, אם הגיע בו אפילו עוד אחת, פירוש בספר תורה שלקח מן השוק, לא נחשב עוד כחוטף מצווה, שהיה אצל חברו בעבירה, שהיה משעה ספר שאינו מוגה, ועלין זה כאילו כתבו. אז כתוב בתוספות, אם, מתי אני אומר שאם הוא הגיע, מתי אני אומר שאם הוא הגיע, אז זה נחשב לו שהוא כאילו כתבו? כשהוא לקח ספר תורה מן השוק. משמע, כאילו, אם הוא לקח ספר תורה מאדם, אפשר להתווכח על מה כוונת הזה, אבל אפשר להבין בתוספות, תוספות מתכוון להגיד, מה שאמרנו בהתחלה, שלוקח ספר תורה מן השוק, חוטף מצווה מן השוק, כן? אז אומר תוספות, אם הוא תיקן אותו, אם הוא עשה בו איזשהו דבר, אז הוא נחשב, כן? לוקח מן השוק, לא נחשב עוד כחוטף מצווה שהיה אצל חברו בעבירה, שהיה משעה ספר שלא מוגיע, אבל אם זה כאילו כתבו. משמע כאילו שעד כאן זה היה שלילי, כן, נכון? מבינים מה שאני אומר? עוד פעם, פירוש בספר תורה שלקח מן השוק לא נחשב עוד כחוטף מצווה. עד עכשיו זה היה נחשב כחוטף מצווה, אבל עכשיו שהוא הגיע בו, אז הוא תיקן את זה. משמע שעד עכשיו זה היה נחשב כאילו כדבר שלילי תוספות ראה בזה. טוב, אפשר להתווכח בתוספות, אבל בואו נלך לרמב״ם. הרמב״ם לכאורה מכיר את הגמרא במנחות. הרמב״ם לא פספס את הגמרא במנחות. איך אני יודע? כל ברור שהרמב״ם לא פספס את הגמרא במנחות, אבל הרמב״ם הביא את הגמרא במנחות, רואים שהוא הביא. אבל את ההיגד הראשון הוא לא הביא. אומר הרמב״ם ככה, מצוות עשה על כל איש בישראל לכתוב ספר תורה לעצמו. בואו נקרא את הרמב״ם ליד, תראו, הרמב״ם בסוף הרמב״ם הוא עמוד ההוראה. הרמב״ם. הרמב״ם בסופו של דבר מסיק ככה. מצוות עשה על כל איש ואיש מישראל לכתוב ספר תורה לעצמו, שנאמר ואתה כתבו לכם את השירה. כלומר, כתבו לכם תורה שיש בה שירה זו. לפי שאין כותבים את התורה פרשיות פרשיות. הוא מסביר הרמב״ם פשט בפסוק, איך הגענו מהפסוק הזה להבין שיש מצווה לכתוב. בסדר. ואף על פי שהניחו לו אבותיו ספר תורה, מצווה לכתוב משלו. פסק הרמב״ם כמו מי? כמו רבא אצלנו בסנהדרי. ואם כתבו בידו, הרי הוא כאילו קיבלה מהר סיני, מאיפה אומר הרמב״ם את זה? ממנחות, הביא גם את מנחות. ואם אינו יודע לכתוב, שומע אחיאל, אם אינו יודע לכתוב, אחרים כותבים לו. יכל הרמב״ם להגיד, אם אינו יודע לכתוב, מה יעשה? מה? ילמד, בסדר, אבל זה ילמד אם יש לו כישרון, אם אחד כמוני נגיד. שגם כשהוא כותב כתב רגיל, הוא מבין מה הוא כותב. אז מה יעשה? מה יעשה? יקנה! יקנה! ואם אינו יודע לכתוב, יקנה! מה אומר הרמב״ם? מה זה אחרים כותבים לו? יקנה מהסופר. לא, זה אותו דבר! מה פתאום? אתה שליח, אתה סופר שליח. שליח, מה אתה זה? שליח זה עולם אחר, שליח זה אתה עשית. זה משהו אחר. כל מי שקורא מספר יכול להגדיר שהוא שליח שלו. כשאתה קנית מיהודי ספר תורה, אמרתי לך, השכן שלי יש לו רכב, השכן שלי יש ספר תורה, אני אומר לו, תן לי את הספר תורה שלך, אני אשלם לך עליו. זה, אומר רמב״ם, זה לא מועיל. זה לא. מה כן מועיל? אחר כותב לו. דהיינו, אני בא לסופר, ואני משלם לו, והוא כותב לי ספר, בשבילי ספר חדש. אומר רמב״ם, זה כן. למה? כי זה כאילו כתבת. יותר טוב, למדנו קידושין. מצווה בו יותר מבשלוחו. ברור, אם אתה יודע לכתוב. אתה לא יודע לכתוב, אז תמנה שליח שיכתוב לך. זה עבודה ארוכה, לכתוב ספר תורה לוקח הרבה זמן. שלם לו על זה, הוא שליח בשכר, אבל הוא שליח. אז אחרים כותבים לו, לא כתב את זה. וכל המגיע ספר תורה, ואפילו עוד אחת, הרי הוא כאילו כתבו כולו, זאת הממרה האחרונה של הגמרא במנחות. מהי הממרה הראשונה במנחות? הביא הרמב״ם, אמרנו יש שלוש הגדים במנחות. הגד אחד אומר שהחוטף זה מן השוק. הרמב״ם לא ראה את זה. אחר כך אמרה הגמרא, אם כתבו, מעלה עבדו כאילו לקחו מסיני, ואם הגיע, הגיע הביא הרמב״ם, כתבו הביא הרמב״ם. אבל לא הביא את ההגד הראשון. מה אתם מבינים? מה הבין הרמב״ם? שזה דבר שלא צריך להביא אותו בהלכה. כי מה הגמרא אמרה? כמו שאביו אמר. כחוטף. זה שלילי. הדברים הכי באים לידי ביטוי, בצורה הכי חריפה שלהם, ברמה. ברמה בתוך השולחן ערוך. בואו נראה רק אחד את השולחן ערוך.
אומר השולחן ערוך ככה, מצווה תעשה כל איש מישראל. עכשיו זה כבר לא הרמב"ם, עכשיו השולחן ערוך. השורה התחתונה, השולחן ערוך, הפוסק של עם ישראל, של בית ישראל, הדברים מובאים, מצווה תעשה על כל איש מישראל לכתוב לו ספר תורה. ואפילו הניחו לו אבותיו ספר תורה, מצווה לכתוב משלו. ואינו רשאי למוכרו, אפילו יש לו הרבה ספרי תורה. ואפילו אין לו מה יאכל, רק על ידי הדחק. ואפילו למכור ישן כדי לקנות חדש, אסור. אבל ללמוד תורה או לישא אישה מותר למכור אם אין לו דבר אחר למכור. אומר פי הרמה, ועוד אין צורך פדיון שבויים מותר למוכרו. שכר לו סופר לכתוב לו ספר תורה, או שקנאו והוא היה מוטעה והגיעו, בסדר? בסדר? לא סתם קנה. שכר סופר. או שהוא תיקן אותו, הרי זה כאילו כתבו. אבל לקחו כך ולא הגיע בו דבר, אבא כחוטף מצווה מן השוק ואינו יוצא בזה. דהיינו, ברור לגמרי שלעניות דעתי, תוספות הבין את זה, את הממרה הזאת כשלילית, הרמב״ם מבין אותה כשלילית, חוטף, והרמ"א בוודאי הבין את זה בהבנה שלילית שלא כרש"י. רש"י הבין שאם אדם קנה ממישהו, אז הוא קיים את המצווה ולא בהידור, אבל הרמ"א פוסק ונראה ככה, פשוט שהרמב״ם פסק ככה, וגם לכאורה ככה הבין תוספות, שזה לא מקיים את המצווה בכך שהוא... בכך שהוא קנה ספר תורה. אני רוצה עוד להוסיף פה עוד נקודה אחת, שהיא מאוד חשובה. השולחן ערוך בסעיף ב' הוסיף ואמר, הידנא מצווה לכתוב חמישה חומשי תורה ומשנה וגמרא ופירושיהן, ולא ימכרם ללמוד תורה ולשא אישה. הפסיקה הזאת של הרמב״ם, שאומר, תכתוב, אתה רוצה לתרום ספר תורה לישיבה? מי אמר? אולי לתרום את טיבתא. טוב, טיבתא, למה לא? אולי איזה... מי אמר שצריך את זה? אומר השולחן ערוך, מצווה לכתוב חומשי תורה, משנה וגמרא ופירושיהן. אז הדבר הזה הוא בנוי, בעצם מבוסס על דברי הראש. הראש כתב, והבאתי לכם את הטור, שהטור מביא את דברי אביו. הראש כתב שהיום יש, עכשיו צריך להתנסח פה בעדינות. מה הראש כתב? מה הראש אמר? הראש אמר ש... בוא נראה את הראש. בוא נקרא את הראש. אתם רואים? טוב, דילגתי על התז, בסדר, לא חשוב. חשוב, אבל נעזור אותו כרגע. הטור, אתם רואים את הטור? הוא אומר ככה. אומר הטור, אני אקרא מהר את הטור עד איפה שהוא חשוב לנו, מצווה תעשה על כל אדם מישראל שכתוב לו ספר תורה, ומאוד צריך לחזר אחרי אדם, אמר רבי יהושע בן לוי, לוקח ספר תורה מן השוק, כחוטף מצווה מן השוק. תבוא, שהגיע אפילו לא התחת, אפילו קיבלה מהר סיני, וכל שכן שאין לו למוכרה, אפילו יש לו הרבה מהם, ואפילו למכור ישן כדי לקנות חדש, אסור, אפילו אין לו מה יאכל, ומי הוא צריך למוכרה כדי ללמוד תורה, או לישא אישה, אין לו דבר אחר למכור, שפיר דמי. וכתב אבי אדוני הראש ז"ל, כן, שורה שלישית מהסוף שם, שזה לא נאמר, אלא לדורות הראשונים, שהיו כותבים ספרי תורה ולומדים בה. אבל האיתנה שכותבים ספר תורה, ומניחים אותו בבית הכנסת לקרות בהם ברבים, מצווה תעשה על כל ישראל אשר ידו משגת לכתוב חומשי התורה ומשנה וגמרא ופירושיהם, להגות בהם הוא ובניו. האם הראש ביטל את מצוות כתיבת ספר תורה? לכאורה, עוד פעם, לכאורה, עד כאן מה שהסקנו, הוא שלכאורה הרמב״ם והשולחן ערוך פסקו כמו שיטת רבא. לא חשוב כל מה שהתחלנו בתחילת השיעור לדייק במערשה, מה אביי סבר, האם אביי סבר ככה או כך, נראה לכאורה שפסקו כמו רבא, ולכאורה רבא לא סותר דברי רב במנחות, או בגלל שיש חילוק בין ירושה לקנייה, או בגלל שהוא חולק על רב ופסקו בכל אופן כמו רבא, איך שלא נסביר, פסקו, הרמב״ם שולחן ערוך פסקו כמו רבא. והרמ"א עוד אמר את זה בחריפות, ואמר שאדם שקונה ספר מוכן לא קיים את המצווה. אפילו שהוא קנה, הוא השקיע בזה הרבה כסף, לא מספיק. זה ודאי ברמה עד לקח את זה לנקודה הכי רדיקלית. בא הראש ואומר, אבל היום זה לא קיים. מה כוונת הראש לומר? כוונת הראש להגיד שבעצם יש מצווה והתבטלה, כי לא לומדים היום, כי היום לא לומדים בספרי תורה, אז ממילא מצווה בטלה. או שכוונתו אחרת להגיד. הבית יוסף ממען לקבל את דברי הראש בצורה הזאת, למרות שרבים הבינו את הראש ככה. הפרישה והשח
אולי הכי מרחיק לכת מכולם, ערוך השולחן, הוא יש לו פה, ערוך השולחן יש לו פה בכלל, בכל הסוגיה, הוא פרשן עצום של הסוגיה פה, לא איפה רציתי להביא כך הרבה מקורות, אבל הוא פרשן ממש מקסים של הסוגיה שמחלוקת רבא ואביי, אבל הוא גם אומר שבעצם כוונת הראש להגיד שאם לא לומדים בספר, אז אין צורך היום במצווה הזאת, המצווה יותר, תקנה ספרים, תקנה מטיבתא לישיבה, יותר חשוב. אבל הבית יוסף פה במקום אומר, זה לא נכון. הראש לא התכוון לזה. אומר פה בית יוסף, שוב לא יקרא את כולו, רק שורה 1, 2, 3, 4 מהסוף, בסוף השורה אומר ככה, לכך נראה לי שלא בא אלא לחדש לנו חיוב כתיבת חומשים ומשניות וגמרות ברושיהם, ואיסור מכירתן, שגם זה בכלל מצוות כתיבת ספר תורה, ושזה יותר מצווה מלכתוב ספר תורה ולהניחו בית הכנסת לקרות ברבים, אבל לכתוב ספר תורה לקרות בו, הוא ובניו, פשיטא דגמא עידנא, זה עיקר קיום מצוות עשה, שהרי הוא נוהג בו כמו שהיו נוהגים בדורות הראשונים וכו'. זאת אומרת, אומר פה הבית יוסף, וככה הוא גם הביא את זה בסעיף ב' בשולחן ערוך, הבית יוסף כן השולחן ערוך, אומר, והעידנא מצווה לכתוב חומשי תורה משנה וגבירו פירושיהן, ולא ימכרם לא ללמוד תורה וישא אישה, יש מצווה שאדם יקנה ספרי תורה, יקנה ספרים, ספרי לימוד. בחור ישיבה, נכנס לישיבה, צריך שיקנה ספרים. פעם מישהו אמר לי, אני לא קונה ספר שלא למדתי אותו לפני כן, מתחילתו ועד סופו, רק אחר כך. זה נכון מאוד, כי ספרים זה לא רק קישוט. אבל מצד שני, יש בזה אמירה מסוימת. יש בזה אמירה. ומקיף איגר כותב בצוואה לילדים שלו, שיוציאו את הספרים שלו, מקיף איגר שהוא היה, אתם יודעים, מסיים את התשובות שלו תמיד ואומר, אני תולעת. תולעת, כך הוא קורא לעצמו. אני תולעת ולא איש. עגל ולא אדם. השם יאיר עיניי סתומות והיו לו מאורות. הוא אומר, להוציא את הספרים שלי רק בהוצאות מכובדות ויקרות. למה? הוא אומר, זה יוצר חביבות התורה. יש משהו בזה שאדם, הוא קונה ספרים, והוא שואף לזה שיהיה לו ספרייה. למה? זה הפאר שלנו, זה ככה זה. אפשר לשים את כל הספרים בחדר שלומדים בו. לא, טוב שירו אותם בסלון, שירו, זה אנחנו, זה כן. אין לנו בעולם חוץ מזה. זה עיקר מה שמעניין אותנו, ספרים, להגות בהם, לעמול עליהם, זה מאוד מוסיף. אבל האם הראש התכוון להגיד שזה שולל את מצוות כתיבת ספר תורה? אומר הבית יוסף, מה פתאום? שולחן ערוך, מה פתאום? זה לא הכוונה. לא כולם הסכימו כפי שאמרתי, יש פה בדרישה הבין הפוך, פה בטור. אני רוצה להוסיף עוד נקודה אחת, שהיא בעצם חורזת פה את הדברים, לא התחלתי בה, כי למרות שכל האחרונים באים איתה, אבל בסוף בסוף, אחרי שאנחנו אמרנו את כל מה שדיברנו עכשיו, אז מה נקודת המחלוקת של כל מה שדיברנו פה? מה פה היסוד, נגיד את זה בלשון הישיבתית, מה החקירה פה, כן? אז הדברים כבר מובאים בהרבה אחרונים, ולדעתי מובאים מאוד יפה בבית הלוי. בית הלוי פה חלק א' ד' נדמה לי, או א', יש תשובה של בית הלוי, כן? בית הלוי הראשון לבית בריסק, והוא אומר, יש פה מחלוקת בעצם עקרונית. האם המצווה היא לכתוב ספר תורה? המצווה היא שאדם יכתוב ספר תורה, או המצווה היא שאדם יהיה לו ספר תורה? אומר, הראש שאומר היום שאדם לא לומד בספר תורה, אז אין צורך במצווה לכתוב, אומר, הראש מבין שאדם צריך שיהיה לו ספר תורה, כדי שיוכל ללמוד. אבל הרמב״ם שכתב שאדם צריך לכתוב ספר תורה, כי הרמב״ם מבין שיש עניין בכתיבה, ולכן הרמב״ם אומר, אני לא אכפת לי אם אתה לא יודע לכתוב, ואתה ממנה סופר שיכתוב, זה גם, כי הוא שליח שלך בכתיבה, מתרבים ספרי תורה, אבל לא מספיק לי רק שיהיה ספרי תורה. אם כי, לא נכנסתי לעניין הזה, שברמב״ם בספר המצוות יש הבנה אחרת. אתם יודעים, אפשר, ספר המצוות במשנה תורה, אפשר להגיד, הרמב״ם חזר בו, יש דברים כאלה. אבל ברכו זה מחייב אותנו גם כן ככה, בכל אופן להבין את הרמב״ם. אז לא נכנסתי לזה, אבל... יש מצווה, יש קושי בקנייה, עכשיו חטיפת מצווה שלא יוצא ידי חובה. היום לפי הראש אנחנו למדים שזה מצווה לא רק שיהיה לו, אלא שיוסיף תורה בעולם. זה מה שבית הלוי אומר, שלפי הראש זה פשוט חשבון שיהיה לו, לא עניין בכתיבה. נכון. גם כן חייב להסתדר איכשהו עם הדין של חטיפת המצווה. עוד פעם,
הראש, מה הוא יגיד בעניין של חטיפת המצווה? מה הראש יגיד? הראש אומר, הראש, בנקודה שהראש אמר פה, הוא אמר, אין היום מצווה, כי אנחנו לא לומדים מתוך הספרים, צריך שהספרים יהיו ספרים שנלמוד בהם. האם הראש יגיד שאם אדם קונה גמרא מהשכן שלו, לוקח לו את השס, האם זה, הוא פרש את הגמרא מנחות בשלילי או חיובי? אני לא יודע. לא ברור בראש את הנקודה הזאת. הראש רק, נקודה הזאת שאומר, אני, בסופו של דבר, המצווה הזאת היא מצווה פרגמטית. היא חייבת להיות, היא לא מצווה שאתה צריך לעשות מעשה, לכתוב ספר תורה, אלא צריך שספר תורה הזה יהיה לו שימוש, זה הדבר. למה אתה תדאג בטר לוי? בטר לוי אומר שהחקירה היא אם הכתיבה או שיהיה. זה יגיד הפוך, שלפי הראש המצווה היא לא שיהיה. אלא המצווה היא ללמוד. כדי ללמוד. מישהו אומר, זה לא כתיבה, אלא שהצד הסגולי שיהיה. לא חושב סגולי. אם זה לכתוב, זה הסגולי, שאתה תכתוב, יהיה קשר למעטורי. תהיה עסוק בכתיבה. המחלוקת הזאת, החקירה הזאת היא הרבה יותר מאשר הרמב"ם והראש. בוא נעשה חשבון רגע. ניקח את ההבנה של רש"י במנחות מול הראשונים האחרים במנחות, הרמב"ם. רש"י כתוב שמה שהחוטף מצווה, אומר רש"י, קיים את המצווה, כן? אומר הרמב״ם, נגיד לצורך העניין, מה פתאום? זה שלילי עם האדם הזה. למה? כי לא כתבת ספר תורה. צריך לכתוב. אומר רש"י, מה אכפת לי? אבל יש תוצאה, יש לי ספר תורה, קניתי ממנו, יש לי. אז שוב פעם, גם מחלוקת רש"י והרמב״ם נגיד, או רש"י והרמ"א לצורך העניין, אי אפשר להגיד, כן? אבל הכוונה להגיד, מה שברמב"ם מופיע, מה שבתוספות מופיע, מה שברמ"א מופיע, שהם הבינו שיש מצווה לכתוב. ורש"י הבין, כמו שהראש הבין, בנפקא מינה אחרת, אבל הבין שאם אדם קנה ממישהו, זה כבר בסדר. וגם לכאורה, זה גם מחלוקת לכאורה, מחלוקת רבא ואביי. זאת אומרת, אם עוד פעם נגיד כמו שאמר המהרש"א בהבנת אביי, לצורך העניין, נלך עם זה, שאמר המהרש"א בהבנת אביי, שאם אדם ירש ספר תורה, אז לפי אביי הוא מקיים את המצווה, מקיים את המצווה. וזה הנפקא מינה כשיש ספר תורה אחת של מלך, כן, אני חוזר אתך את השיעור, אמר אביי, מקיים את המצווה. למה? סוף סוף יש לי ספר תורה. אמר רבא, מה פתאום? זאת המחלקת הבסיסית של רבא ואביי. גם היא נמצאת בחקירה הזאת של מה זה. זאת אומרת, הכל חורז, הנקודה הזאת חורזת פה את כל העניין. גם הרמב"ם, חייבים להגיד פה שהוא לא מחזיק רק מהכתיבה, הוא כותב שאסור למכור את הספר. בכל רגע שכתבתי ספר תורה, נכון, אתה צודק. צודק. שעולה מתוך הרמב״ם שבסופו של דבר המצווה הזאת היא לא, אי אפשר להגיד שהיא מצווה של לקיים מייסה בידיים שקיימת אותו. אני אמרתי, הכתבו לכם הזה הוא לא כמו לקחתם לכם. דהיינו, אם אני לקחתי את רוג ויצאתי ידי חובה, נגמר הסיפור. יצאתי ידי חובה, לא צריך אותו יותר. לא צריך להחזיק את רוג בבית בסוכות. כן? גם לא צריך שתהיה לי סוכה בבית. אני צריך להיכנס לסוכה כשאני צריך לאכול או לישון. אבל אין מצווה שזה. וכתיבת ספר תורה, יש פה מעשה כתיבה, וצריך שהספר גם יהיה, נכון. אתה צודק, ברמב״ם זה גם לא לגמרי. זה לא... לא, הרמב״ם כותב. כן, אז שולחן ערוך אמר, רמב״ם לא אמר את זה, אבל שולחן ערוך אמר את זה. למה? יכול להיות ברמב״ם, שאם כתבת, זה... יכול להיות שקיימת, יכול להיות שהרמב״ם יקרא את זה קיצוני, זה נכון, אבל שאם רוצים לחבר גם את הרמב״ם בספר המצוות, ואת הרמב״ם זה, ולא רוצים שהם מחלוק, אפשר להגיד שהם חלקו, אבל בספר המצוות הביטוי הוא אחר זה. טוב, אז זה הדבר, יש לכאורה באופן פשוט, יש מצווה לכתוב ספר תורה, היא מצווה חביבה מאוד, היא מצוות התרי"ג. ערוך השולחן, כפי שאמרתי, הולך עם זה בדיוק לצד אחר, ואומר שהיום אין מצווה, כך שמי שאין לו תוכניות בעתיד הקרוב לכתוב ספר תורה, יכול לסמוך על ערוך השולחן, אבל ברור הדבר הזה, שזה יש עניין גדול במצווה החביבה הזאת. אז שכותבים היום, מקפידים למנות את הספר שליח, או עצם זה שהמזמין הוא זה שאומר לספר לכתוב, זה מבודר.
כן, לכאורה, לכאורה זה ממש, זה יותר משליחות אפילו, מה זאת אומרת, שהוא כותב בשבילך, מה זאת אומרת, הוא כותב בשבילך, הכל לזה, זה שמישהו כותב בשביל אחר, אם הוא לא מינה אותו לשליח שלו, אז הוא פועל עבורו. אם הוא משלם, זה עוד יותר טוב. אני חושב שזה עוד יותר טוב. הוא משלם, זה עוד יותר, פועל זה יותר חזק משלך. בשבילך, לגמרי שלך, עובד אצלך, בשבילך, זה אתה עושה, אתה עושה ממש. אבל זה ברור, זה ברור שזה עושים ככה, זה ברור שזה... אם מותר, אני רק ככה, אז אנחנו להוסיף עוד איזה... שבוע פועל שלך. אתה אומר למי שוכח כסף, אתה יכול לקדש איתך עם פועל שלך? זאת הפעולה שלו, זאת העבודה. לא, זה לא... אתה אומר למישהו, שליח, אתה הולך לקדש אותה, ואני משלם לך כסף על זה. שליח בשכר, שליח מצוין, שליח בשכר. מה, זה שמישהו קבל כסף, אז עושה אותו לא שליח? אולי שלא. אה, אתה אומר, הוא צריך לדעת שהוא שליח, זה ברור, זה ברור. כן, כן, זה פשוט שעושים את זה ככה, עושים את זה ככה, זה ברור. ברור, זה ברור. כן, כן, די, שסופר עושה את זה בשביח. בסוגיה פה היה אפשר לדון, שאולי עצם זה שמישהו כותב בשבילך, זה לא כמו קונה זה לא צריך שליחות, זה תוצאה. צריך לחזור לסוגיות שליחות. כן, בסוף, אני רוצה להגיד, בסוף, בסוף, כמו שאמרתי לכם, אנחנו כולנו זוכים לעוד ספר, אז אנחנו קיימים את המצווה, וכמו שאמרנו, אפשר לסמוך על זה, שזה, אבל כל חיבור שלנו לדברים של קודש, הוא, יש לו משמעות, אם אפשר להביא את הגמרא, הגמרא מפורסמת, הגמרא אומרת שנחלקו, הגמרא אומרת ככה, כי אבו מינצי רבי חנינא ורבי חייא, אמר לרבי חנינא, לרבי חייא, בעד דידי קמינצית, הם היו מתווכחים בסברה בית המדרש. אמר לו, רבי חייא, אמר לרבי חנינא, לרבי חייא, תגיד, אתה מתווכח איתי, אתה מעצבן אותי פה בסוגיות? איתי אתה מתווכח? כן? שהרי, בעד דידי קמינצית, חס ושלום, אם משתכחנה תורה מישראל, מאדרן עליה מפלפולי. אני יכול להחזיר את התורה בפלפול שלי, מה אתה מתווכח איתי על סברות? אתה יודע מי אני? אמר לרבי חייא לרבי חנינא, בעד דידי קמינצית? אתה מתווכח איתי? אתה יודע מה אני? דאבדי לתורה דלא תשתכח מישראל. אני עשיתי שלא תשתכח תורה מישראל. למה? הוא אומר, מה יבידנה? אזידנה ושדינה קיטנה. אני הלכתי וזרעתי קיטנה. וגדילנה נשבי, וגידלתי חוטים, כן? וציידת נתיבי, דהיינו, עשיתי מלכודות, והלכתי לצוד צבעים, ומאכיל לבשרי וליתמי, ואת הבשר של הצבעים נתתי ליתומים, ואריך לה מגילתה, מהאור שלהם עשיתי מגילה, וכתיב לה חמישה חומשי, וסליק נה למטה, כתבתי חמישה חומשי תורה, והלכתי לעיר, ומקרין החמישה ינוקי וחמישה חומשי, מתנית השיטה ינוקי אישית הסדרה, ואמיר נה לו עד אדרנה ועדינה, אקרו אדרי ועדנו עד אדי. ועבדלה לתורה זה לא תשתכר מישראל. לימדתי חמישה תלמידים, כל אחד חמישה, חומש אחד, ובקיצור, והם לימדו לאחרים, ובסופו של דבר עשיתי שהתורה לא תשתכח מישראל. אומר פה רבי, רבי יהודה הנשיא, חותם המשנה אומר, כמה גדולים מעשי חייא. אז הגמרא הזאת צריכה הבנה, למה זה חשוב שהוא שתל את הכותנה, והוא אחר כך עשה חוטים, שמזה הוא עשה את המלכודות של הצבעים, ואחר כך הוא לקח את הצבעים, ואחר כך הוא, את הצבעים האלה הוא נתן ליתומים, ואת האור שלהם הוא עשה. מה צריך פה את כל השם שמיים הזה, את כל העבודה הזאת? טוב, דיברנו על זה שהמצווה היא לכתוב. התורה אומרת ש... וייסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני. אומר פה העמק דבר, בזה אני רק מסיים, אומר ככה. אומר, וייסעו מרפידים, כל זה מיותר. ויש להבין מהי נפקא מינה בזה שנסעו מרפידים. אלא מכאן יש ללמוד דכל דבר שבקדושה, מה שאדם מכין עצמו יותר לזה, חל עליו יותר ההכשר לזה. וראיה מדעית הפרק הפועלים, גדולים מעשי חייא, דגדל נשבה, בצאי טוויה, ומעריך מגילתא לינוקי. ולכאורה כל זה תורח בכדי. והרי לקדושת המגילות צגי לקנות תורן מן השוק, ולאבדן נשמע. אלא משום שרצה רב חייא להגדיל כוח קדושת המגילות, כדי שיהיה בכוחן לפעול בלב התינוקות, בשפע יתרה. על כן אוכיל להקדיש פעולותיו לשם קדושה הרבה לפי השעה הכרחית, על פי דין שהוא העיבוד. ולמד רבי המקרא הזה שהתחילו להכין עצמם לקבלת התורה מתחילת הנסיעה מרפידים. אז כל דבר קטן שאנחנו עושים, אנחנו שותפים, וכשנדברים ברוחניות, נדברים בקדושה,
אז גם כשזורעים את זה לצורך העניין הזה, וגם אחרי זה שמגדלים את זה, וגם כששוחדים וכולי, ואת המלכודות עצמה, כל דבר יש לו משמעות. אז שוב אני חוזר לזה שאנחנו זוכים, בעזרת השם, להכניס ספר תורה, כולנו שותפים לשמחה הזאת, שעושים את השמחה הזאת בגדלות, ברוממות, בתארה גדולה, אז זה מגדיל את, מגדיל את ההשפעה שזה עלינו, מגדיל את, את החריטה שזה חורט בנו, בעזרת השם. בשלוש וחצי יהיה פה שיעור של הרב זאב סולטנוביץ'. הרב זאב סולטנוביץ', אני אגיד רק במילה אחת, ממש משפט, הוא תלמיד יקר וקרוב היה של הרב צבי יהודה, הוא אדם מיוחד, הוגה דעות מיוחד, אינטלקטואל מיוחד, תלמיד של הרב צבי יהודה, אבל מדבר בשפה שהיא לא כמו בדרך כלל שפתם של תלמידי הרב צבי יהודה, הוא איזה מין ככה, איזה שביל מיוחד, ככה קרן מיוחדת של סגנון מיוחד, ואנחנו, כיוון שהוא מגיע היום, רצינו שנרוויח גם שיעור ממנו, ולשמחת ספר התורה, וזאת השם, כולם מצטרפים, חולצות לבנות.